הסרטון היום מוקדש לזכות נורית בת מרים, אורית בת נלי שרה, נטלי הילה בת לאה, שירלי בת ציונה, לזרע של קיימה. היום נשאל אתכם, מה עושים כשהיצר הרע נלחם בנו בחזית אחת? הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. לחיילים שלי היה קרב קשה לפני כמה ימים. החיילים שלי לא אמיתיים, אבל הצגתי איתם סיפור אמיתי. הנה מה שקרה. אוקיי, חיילים, אנחנו חייבים להגן על כל החזיתות שלנו. קדימה, הצד. שילחו את הכוחות ממערב. דרום, צפון ומזרח עמדו. ותראו. וואו, תפסנו אותם. פיו, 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 פיו. מה יש לנו כאן, מפקד? יש אויב בשטח, אני חוזר. אויב מול קו האש. חיילים, לא לנטוש את המוצבים. אל תפקירו את התפקיד שלכם. הכניסו חיילים נוספים. מיד. אנו זקוקים לתגבורת במערב. בדיוק שם. מהר. האויב חזק ודורסני מהצפוי. אתם רואים מה קרה שם? היינו צריכים להיות אמיצים מאוד ולהילחם בכל האויבים שתקפו אותנו. תקפנו מכל עבר והקנו את צבא האויב שוק על ירח. אבל אתם יודעים מה קרה אז? החזית המערבית הפכה לחזית קשה מאוד. היו שם חיילי אויב הרבה יותר מהצפוי. לא יכולנו פשוט לקחת את החיילים מחזיתות אחרות, כי הם היו צריכים להמשיך ולהגן על החזיתות שלהם, אז היינו חייבים לקרוא לתגבורת עבור החזית המערבית. אתם קולטים? אז למה אני אומר לכם את כל זה? אנחנו החיילים של השם, ואנחנו נלחמים להפיץ את השם בכל העולם. צפון, דרום, מזרח ומערב. תקשיבו איך הרבי אומר בלשון הקודש, ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ופרצת, ימה וקדמה וצפינה ונגבה, תנעל לפי זייטן פונדר ולט. אנו החיילים, ייתכן שנצטרך מדי פעם לצאת במלוא הכוח במתקפה עיקרית, בחזית אחת. שם היצר הרע נלחם בנו בעוצמה חזקה ביותר. אבל אנחנו לא יכולים להוריד את השמירה בחזיתות האחרות? תקשיבו איך הרבי אומר באנגלית את המילה attack, שפירושה התקפה. Von Zeit zu Zeit darf sein der Hauptattacke in eine Sache und der Beschießung in andere Sachen. דוגמה למתקפה עיקרית עבורנו כחיילים של השם היא אם היצר הרע מנסה לומר לנו לא לתת לאחרים משהו שיש לנו. יום אחד אתם תראו אדם עני, והיצר יכניס לכם מחשבה לראש, אתה לא צריך לתת לו שקל, פשוט תמשיך ללכת במהירות. תקשיבו איך הרבי מסביר את זה. וצום בשפיר בשעה סקום צגן הנורמה ונדר יצר will einreden dem Kind, als er soll ihm nicht geben, has v'sholem zu zdoko. אז מה צריכה להיות המתקפה העיקרית שלנו? חסד! עלינו להגביר את החסד! לשלוח את החיילים החזקים ביותר שלנו לחזית של הצדקה! לנצל את הטכנולוגיה החדישה ביותר שיש לנו נגד היצר רק כדי להשמידו! לוודא שאנחנו נותנים את המטבע לעני המסכן! לוודא שאנחנו יהודים גומלי חסדים כמו שצריך להיות. הנה דברי הרבי. תשמעו איך שהרבי אומר את המילים גמילות חסד. Is it a demo desach von gmilas chesed? אתם זוכרים את חיילי הצעצוע שלי? טוב, עכשיו אתם מבינים למה אני מספר לכם על הקרב שהיה להם. כמו שאמר המפקד, בשביל המתקפה העיקרית בצד מערב אי אפשר לקחת חיילים מהחזיתות האחרות כדי להשאיר אותם חלשים ולא מוגנים? ברור שלא. ונזיב מזתן המלחמה, אז אפילו ומפיל את הנתה כיפה פרונט, פרלוסט מני דה אנדרי זייטן, זולם בלייבם חס ושולם אופן. עלינו להגן על כל המצוות כל הזמן. ימה וכן מצפונה ונגבה. ואנחנו צריכים להיות מוכנים לשלוח כוחות נוספים לכל מצווה שנמצאת תחת התקפה.
עליכם להיות מוכנים בכל שנייה. השאלה שלנו היום היא, מה עושים כשהיצר הרע נלחם בנו בחזית אחת? הזוכה בווידאו מספר 224 היא החיילת בצבאות השם חיימושקה טבל מלוד. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילים בצבאות השם לוי יצחק לבגבקר מקריית מלאכי, דוד בן עמי מקיבוץ שדה אליהו. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח חלקנו נחת חסודי אמיתי.